עונת החורף כבר עוד מעט בפתח, תאמינו לי שאני אומר את זה. ואגב, זה אמיתי שיש יותר לחות בקיץ, לא כי הים והלחות של מישור החוף, אלא כי האוויר חם מכיל יותר לחות. אוויר יבש מכיל פחות לחות, ויש המון גירויים באור והמון אי נעימות באור. והנה פרופסור זיאד דבור, שהוא בא לכאן לדבר על קוסמטיקה טבעית, בעלים של מעבדות דבור. שלום. היי. שלום. מעבדות דבור בישראל, בגליל, נכון? מעבדות דוקטור דבור. דוקטור דבור. ככה זה נקרא מעבדות. כן. בכפר בית ג'אן, בגליל, מקום מאוד יפה. ושם אנחנו מייצרים את המוצרים בשילוב של מסורת גלילית עם ידע וטכנולוגיה עכשוויים. אוקיי, פרי פיתוח של שנים רבות, אני מניח. נכון, הרבה. והמוצרים, מה זה אומר שזה דברים שהם טבעיים? איזה חומרים מעורבים כאן? אני מדבר כמו, אולי אני אביא דוגמה כאיש צבא. אני בעברי הייתי הרוקח הראשי של צהן, ומשם אני למדתי הרבה דברים, איך בכלל לגשת לבעיות, במיוחד בנושא של אור, ודברים נושאים בפיתוח של חומרים. אז אם אנחנו מסתכלים על האור, כפי שאמרת, בחורף יש יותר יובש, אז אם מסתכל על האור כמו חומה, החומה הזאת היא בנויה מתאים, כמו לבינות נגיד שבחומה, ומה שמחזיק אותם בבית זה טיח, אצלנו בתוך האור זה שומן שבין תא לתא, וזה הדבק שמדביק תא אל תא. כל עוד והדבק הזה הוא שלם, אז האור שלנו הוא שלם, בריא, יפה, אלסטי, זוהר, הכל. אז כשאני אשכם וערב בחורף, יש לי תמיד סדוק לי במפרקים של האצבעות. חסרה לך לחות, שומן. זה בעיה של שומן באור? יש כמה סיבות, אני אסביר. א', מבחינת היובש האורי, יש את הנושא הגנטי, שאנחנו לא ניגע בו כאן. יש נושאים נוספים, שזה הנושא של הסביבה וכל התנאים הסביבתיים. יש כמובן מחלות אור, ויש את כל הנושא של המיקרוביום, שהוא החיילים שנמצאים על פני האור שלנו. זה טריליונים של מיקרובים שהם שומרים על האור שלנו. עכשיו, איך אנחנו נמנע את היובש? וזה הנושא שלנו. מה שאנחנו עושים במעבדות דוקטור דבור, אנחנו לוקחים דברים צמחיים, הרי הצמח יודע לשמור על עצמו גם מפני האקלים, ולכן יש הרבה צמחים, הם שומרים על הלחות שלהם, על הירוק שלהם, כמו עץ הזית נגיד שהוא ירוק עד, או דברים שמייצרים, צמחים שמייצרים חומרים שהם, אנחנו קוראים להם היגרוסקופים, שהם סופחים לחות, שומרים את הלחות קרוב לאור ומונעים את האובדן שלו. אבל אתה אומר, הציניקן שבי אומר, מה שטוב לצמח טוב גם לי, אני לא עץ. אני בן אדם. לא, אותי דווקא מעניין שדווקא זה לא להשתמש בתכונות של העץ, כמו, סליחה, לא להשתמש במה שהוא מפיק, כמו נגיד זית, בגלל שיש מפיקים ממנו שמן, אלא דווקא מהתכונות של העץ שיודע לשמור. כי האדם עץ השדה, כבר, אין זך. תודה רבה. דבר שני, בואו נגיד, הנה, אתם יכולים לקחת, למשל, יש לנו פה קרם גוף שהוא רימון, זית וענבים. אז זה שלושה. וגם. הנה, תסתכלי, זה קרם גוף, אם את רוצה לנסות. זה, בוודאי שרוצה. הנה. אפשר עוד קצת? הנה, בטח. תקחי את כל השפופרת. מה אנחנו טועמים? זה קרם גוף, הוא מרימון, זית וענבים. אתם מריחים את השילוב הזה. דבור, אתה קצת זה, אני איתך עוד. והשמנוניות שבו היא נובעת מהזית? היא מהזית, השמן הוא מהזית. אנחנו גם, מה ששאלת, שאלתם פה שאלה מאוד יפה, שאנחנו לא צריכים להקריא את השמן, אלא הדברים שנותנים לעץ את החיים. וגם שלושה משבעת המינים, זה יפה. כן, נכון, נכון. מה שנותנים לעץ את החיים זה העלים שלו. העלים זה מפעל החיים והלונגיביטי של העץ. ואז אנחנו לוקחים את התמצית של העלים, שמכילים שם חומר שנקרא סקואלן, שהוא יודע לשמור על לחות האור, ובצורה הזאת אנחנו מונעים את הירידה של הדבק הזה בין התאים עצמם. אז ראינו שמפו, ראינו את הקרם גוף. מה? תחפיף, אגב, תחפיף בעברית, תחפיף. מה יכול לתחזק לי את האצבעות הדואבות והמרוסקות שלי בימי החורף, או השפתיים? השפתיים, אני אתן כמה טיפים. מה שחשוב בעיניי זה איך לשמור על האור ולמנוע את היובש שלו.
ואת זה אנחנו יכולים לעשות בכמה שלבים. הדבר הראשון הוא להימנע ממקלחת ארוכה חמה. מה? אוי אוי אוי, מה זה? מה אהוב עליי בעולם כולו? לעשות מקלחת פושרת לזמן יותר קצר בכדי למנוע את האובדן של שכבת השומן על פני האור. דוקטור דבור, גמרת אותי עכשיו, עסקת. אני מעדיף למרוח את השמנים מאשר להקפיא את עצמי במקלחת. דבר שני, למרוח קרם גוף, שמן גוף אחרי המקלחת. מים הרי, יש פה אבסורד, מי שתייה זה דבר מאוד חשוב, כי הלחות שמגיעה לאור, היא מגיעה מבפנים, ואנחנו רוצים למנוע את האובדן שלה על ידי חומרים שאנחנו שמים, ואז כמו יובש נגיד, יובש בשפתיים הוא שאל אותי, יובש בשפתיים היא תופעה מאוד מאוד נפוצה בחורף, ומה שאנחנו עושים, מה אנחנו עושים הדבר הראשון, אנחנו מלקיקים את השפתיים. עכשיו, כשאנחנו מלקיקים את השפתיים, אנחנו מחמירים את הבעיה. למה אנחנו מחמירים את הבעיה? מלח, וואי. כי א', בתוך הרוק שלנו יש אנזימים מעכלים, ואז אנחנו גם מביאים אותם לשפתיים. כן. ודבר שני, האור שהוא גם ככה יבש, צריך להתמודד עם הנידוף של הלחות שהוספנו, ואז הוא נכנס לעוד יותר יובש ולעוד בעיה. כן, עליך לשתי ואז שתי יש לנו כל מיני חלקים, אנחנו נוציא אותם באצבע, ואז מוסיפים זיהום, ויש בעיה חריפה. שמחה וססון. יש אין כמו להשתמש, אני לא הבאתי פה, אבל יש לנו, אין כמו להשתמש בשפתון שהוא עשוי מצמחים כמו חמאת קקאו, חמאת שיה, זית, רימון, הדברים האלה שהם גם מזינים, גם שומרי לחות וגם נותנים הגנה. פרופסור זיאד דבור, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. מעבדות דוקטור דבור לקוסמטיקה טבעית. תודה רבה לכם.